Shalom everyone, Maslumkem. Again, this is Ate Ai and welcome back to our channel. Guys, for today's vlog, ang isi-share ko naman sa inyo ay mga Hebrew phrases na alam kong magagamit nyo. Kaya umpisahan na natin. Tuda, shibata. For masculine singular. Tuda, shibaat. For feminine singular. Tuda, shibatem. For masculine plural or mixed gender. Tuda, shibaten. For feminine plural. Tuda, huba. Tuda, hibaa. Tuda, himbaim. For masculine plural or mixed gender. Tuda, henbaot. For feminine plural. Tuda, alhait kasbut shilkha. Okay guys, dyan inilagay ko na lang kung paano nyo sasabihin sa feminine singular, masculine plural or mixed gender, and feminine plural. Tuda al-Havana. Tudalika al-Havana. Tudalak al-Havana. Tudalakem al-Havana. Tudalaken al-Havana. Tudaraba alhamatana. Tudarabalika alhamatana. Tudarabalak alhamatana. Tudarabalakem alhamatana. Tudarabalaken alhamatana. Tuda alhanidivut. Tudalika alhanidivut. Tudalak alhanidivut. Tudalakem alhanidivut. Tudalaken alhanidivut. Haim tertsilatset. Aba, haim tertsilatset hayom. Aba, haim tertsilatset iti. Aba, haim tertsilatset itano. Aba, haim tertsilatset miziga vertov. Okay guys, ang example na yan ay for masculine singular. Now, paano naman natin sasabihin kapag feminine singular, masculine plural or mixed gender, or feminine plural? Ang papalitan nyo lang ay ang word na tertse. Tertsi for feminine singular. Tertsu for masculine plural or mixed gender. Tertsina for feminine plural. Lamaditi harbe. Lamaditi kolkak harbe. Lamadita harbe. Lamadit harbe. Lamaditem harbe. Lamaditen harbe. Kibalti harbi matana. Kibalti harbi matanot. Kibalti harbi kesef. Ani lokiyah harbi okel bamiznon. Ani mazmin harbi okel. Ani mazmina harbi okel. Ani mivakesh itakisvon. Ani mivakeshet itakisvon. Anachno mivakshim itakisvon. Anachno mivakshot itakisvon. Kam hakisbon shili. Kam hakisbon shilo. Kam hakisbon shila. Kam hakisbon shilahim. Kam hakisbon shilahen. Kam hakisbon shilano. Ani mikhen okel shabat. Ani mikhina okel shabat. Anachno mikinim okel shabat. Anachno mikinot okel shabat. Ani mivashel okel shabat. Ani mivashelet okel shabat. Anachno mivaslim okel shabat. Anachno mivaslot okel shabat. Ani rotsi lishtot tei bli sukar. Ani rotsa lishtot tei im sukar. Ani mikinte smakim. Ani mikinate smakim.
אני שוטף את הכלים. אני שוטפת את הכלים. אני שוטף את הכלים ביד. אני שוטפת את הכלים ביד. תאמין בעצמך. תאמינה בעצמך. אני כל כך גאה בך. אני כל כך גאה בך. אנחנו כל כך גאים בכם. אנחנו כל כך גאות בכן. מה יש לך להפסיד? אבא, מה יש לך להפסיד? מה יש לך להפסיד? אמא, מה יש לך להפסיד? אתה יכול לעשות את זה. אבא, אתה יכול לעשות את זה לבד. את יכולה לעשות את זה. אמא, את יכולה לעשות את זה לבד. אתם יכולים לעשות את זה. אבא ואמא, אתם יכולים לעשות את זה. אתן יכולות לעשות את זה. סבתא ואמא, אתן יכולות לעשות את זה. אני לא אוהב את זה. אני לא אוהבת את זה. אנחנו לא אוהבים את זה. אנחנו לא אוהבות את זה. הם לא אוהבים את זה. הן לא אוהבות את זה. האם תרצה לבלות איתי? האם תרצה לבלות איתנו? זה לא אתה, זה אני. זה לא את, זה אני. זה לא שלך, זה שלי. זה לא שלך, זה שלי. אני חושב שאנחנו מתקדמים מהר מדי. אני חושבת שאנחנו מתקדמים מהר מדי. אני חושבת שאנחנו מתקדמות מהר מדי. אני צריך להתמקד בעבודה שלי. אני צריכה להתמקד בעבודה שלי. אתה נראה נהדר. את נראה נהדרת. אתם נראים נהדרים. אתן נראות נהדרות. זה היה יום נהדר. זה היה ערב נהדר. אני הולך לישון בסביבות חצות. אני הולכת לישון בסביבות חצות. אנחנו הולכים לישון בסביבות חצות. אנחנו הולכות לישון בסביבות חצות. הוא הולך לישון בסביבות חצות. היא הולכת לישון בסביבות חצות. Okay guys, this is the end for today's vlog. Hope makatulong ito sa inyo. Enjoy to learn Hebrew and please don't forget to like, share, comment, and subscribe and hit the notification bell para lagi kayong ma-notify kapag may bagong upload na videos. Guys, hamon-hamon to dali kolkem, nitrae bablogabashili, lihitraot.